שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום יש לי יום הולדת. וואי! שנייה, קר לי בראש. וואי! איזה כיף זה יום הולדת? אני כל כך אוהב ימי הולדת שהחלטתי לחגוג גם בתאריך העברי, גם בתאריך הגרגוריאני, גם בתאריך היוליאני, גם בתאריך הסיני, ההודי, השוודי והבלגי. גם בבלגי. אני אוהב שיהיה לי שלל ימי הולדת בכל השנה. איזה כיף. אני אוהב עוגה עם נרות. או פרוסת עוגה עם נר. או פירור עם גפרור. אני אוהב דברים מתוקים. לא הבנתי למה שמים נרות על עוגה. מה קשור? חסר לכם תאורה? תדליקו נרות בנפרד. למה על האוכל? למה לשים... ואז אומרים לילד, תכבה את הנרות ותביע משלה. אני שהייתי קטן, אמרו לי, תכבה את הנרות חמודי ותביע משלה. ואז עשיתי פו. המשלה שלי הייתה אגב להיות קבאי. ואז עשיתי פו ולא הצלחתי לכבות את הנרות. נשארו כמה דולקים. אני קבאי גרוע. איזה... לא משנה. סבא וסבתא שלי התקשרו עכשיו, לפני כמה דקות, לאחל לי מזל טוב. כי יש לי היום יום הולדת. וואי! עכשיו נהיה לי חם בראש. וואי! סבתא אמרה לי שהיא רוצה נינים. היא אמרה את זה במפורש. אני רוצה נינים. איזה גרידית. יש לך נכדים, תהני מהנכדים. לא, נינים. הרי לפני 100 שנה אנשים... היה נולד להם נכד, נכד, הם היו כל כך גאים שהם הצליחו להחזיק מעמד כל כך הרבה שנים ויש להם כבר נכד. או לפני אלפי שנים, האדם הקדמון, לא יודע, הוא היה בגיל 40, הוא היה כבר זקן השבט. כאילו, מה, איזה גרידים נהיו הסקנים בימינו? אני רוצה נינים, עוד מעט הנין שלה כבר יהיה בגדול, אני רוצה חומש, איך אומרים? לא משנה, יום חג היום, יום הולדת, יום של חג כל שנה, איזה יום נפלא!